לי חשוב לפעול להצלת מערכת החינוך הממלכתית. אני מאמינה שאנחנו נמצאים היום במערכה האחרונה להצלת מערכת החינוך הציבורית, והמפתח להצלה תמון בהחזרת הסמכות למורים. אני מבטיחה, ואני אפעל למען זה, שאצלי מורים לא יהיו הפקר. אני אדאג שמורים לא יהיו חשופים לאלימות, שיהיה להם גיבוי, שהם ידעו שאם הם רוצים ללמד במדינת ישראל, זה יינתן להם. וזה דבר מרכזי שאני אפעל למענו. מפלגת העבודה זה הדבר האמיתי. זו מפלגה מחויבת למדינה, תמיד הייתה. המשימה שלה היא בניית המדינה. יש מפלגות שבאות לרגע, הולכות אחרי רגע. הן לא דבר אמיתי. כאישה, את צריכה להצביע למפלגת העבודה, מפלגה שיש בה את הייצוג הגבוה ביותר לנשים. נשים חזקות, איכותיות, ושלא בורחות מנושאים של נשים, ומחויבות לנושא מעמד האישה. אהוד ברק הוא מנהיג שמוכן לקבל החלטות קשות. הוא מנהיג שרואה את המציאות נכוחה. אין לו אשליות לגבי איפה אנחנו חיים, לגבי האתגרים שעומדים בפנינו, והוא מוכן לקבל החלטות קשות. ובסופו של דבר מנהיג אמור להיות לא נחמד ולא סימפטי, הוא אמור לקבל הכרעות קשות, וזו המדינה שאנחנו חיים בה.